I'm going to ask everyone to please rise. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו שתחזק ותשמור ותנצור את אחינו בית ישראל השבויים והשבויות בעבור שעל מתפללים בעבורם הקדוש ברוך הוא ימלא חמים עליהם ישמרה מכל צרה וצוקה מכל נגע ומחלה וישלח ברכה רווחה והצלחה בכל מעשה ידם יוציא מחושך וצמא מוות וישיב מהרה לחיק משפחותיהם ונאמר אמן אחינו כל בית ישראל אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה בצרה ובשביה העומדים בין בים ובין ביבשה המקום ירחם ירחם עליהם ויוציאם מצרה לרווחה ומאפל לאורה משעבוד לגאולה שתה בגלה ובזמן קריב אימנו אמן. Now we're going to pray together for the safety of the IDF and the people of Israel in general in times like this. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל ויברך את חיילינו צבא הגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו והרי אלוהינו מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא ערבה בכל מקום שם ביבשה באוויר ובים את אויבינו הקמים עלינו נגפים לפניהם
הקדוש ברוך הוא ישמור, יצל את חיילנו מכל צרה וצוקה, ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידם. ידבר שוננו תחתם, ויתרם בכתר ישועה, ותת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, והושיע